אירופה. מדינת האנשים. למען אהבת האדם בישראל. איש אוהב איש אוהב איש, אנחנו ממשיכים לאט לאט להקים את מדינת האנשים שלנו. אתמול דיברנו כאן עם גיל שוחט, שבחר אותו נורברט וסטרייך, וגיל שוחט סיפר לנו שהוא אוהב בלב שלם ומצרף למדינת האנשים את אורית פוגל. ברוכה הבאה אורית. שלום בני. מה נשמע? נפלא. נפלא. אתמול היה לנו קונצרט כאן וניגשו אליי עשרות אנשים. כן. סיפרו לי ששמעו את התוכנית שלך בגלי צהל ושמעו את גיל מספר עליי ועל התזמורת. עלייך ועל נפלאותייך. אני חייב להגיד, גיל השתמש במילים, מה אני אגיד, נדמה לי הנשגבות ביותר שהוא יכל לבחור. אני מסמיקה, אבל באמת נקשו עשרות אנשים וכולם כל כך שמחו ובאו בשמחה לספר לי שהם שמעו את זה ברדיו. איזה כיף. זה מחמם לב. איזה כיף. נכון. סימפונט רעננה, אנחנו מדברים כמובן למי שלא שמע אתמול, ואורית, לפני שניגש לאדם שאת מצרפת אלינו, כשתקום יום אחד מדינת האנשים, מה הכי חשוב לך, אורית פוגל, שיהיה בה? חשובים לנו הרבה דברים. כן. אבל אני חושבת בקונטקסט שלנו, ובמצב שלנו היום, חשבתי על נועם שריף. חשבתי על נועם שריף שמייצג ביניי, קודם כל אדם שאני באמת מאוד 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 אוהבת. דילגת על השאלה ועברתי ישר לבחירתך. נכון. בסדר גמור, בסדר גמור. אתה שואל מה חשוב שיהיה, לא, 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 זה בסדר, את לא חייבת לנו. קודם כל אנשים, כל אנשים במובן של המנש, מה שנקרא בשפתנו העתיקה. ולכן במובן זה התשובה שלך, נועם שריף, היא בעצם תשובה גם לשאלה הזאת. כן. כן, אנשים שלא חשוב מה, לאן הם הגיעו, איזה טייטלים הם קיבלו, או במה הם עוסקים, הם עדיין יסתכלו בגובה העיניים, ועדיין יבחרו את החומרים שלהם מתוך העם, עדיין ישרתו את העם, כמו שגיל באמת עושה כל הזמן, כמו שאנחנו משתדלים לעשות, ואנחנו נחיה באיזה, אולי איזה אחווה אוטופית, אבל באיזה רצון משותף של להביא את מה שיש לנו, אחד הדברים הנפלאים ביותר שיש לנו כאן, זה את האנשים, זה המחצב הכי טוב שיש לנו, האנשים, התרבות, הידע, ההשכלה, נדע להציף אותו כאן בתוכנו ולהביא אותו לכל מקום, וגם להביא אותו למקומות אחרים בעולם שהיום לא כל כך מקבלים אותנו בשום פרמטר. קודם כל, כיף גדול בשבילנו שצירפת אלינו את נועם שריף, ותגידי אורית, מה הקשר האישי ביניכם? אני הכרתי את נועם שריף לפני מספר רב של שנים, אפילו עוד בתקופה של הקמת התזמורת, ובאמת יאמר לזכותו שהוא תמיד היה מוכן ללוות אותנו בעיצה ובנתינת כתף, גם באמת בזמנים, וגם היום, נועם שריף, היצירות שלו מבוצעות בפסטיבל בזלצבורג. הוא מביא יצירה כמו מחיי המתים לפסטיבל בזלצבורג, שהיצירות שמבוצעות שם הן באמת נכסי צאן הברזל של המוזיקה הקלאסית, ואנשים שבאים לשמוע שם יצירות לא באים במיוחד לשמוע מוזיקה ישראלית. יצירה שבה משתתף נור, בעל שם עולמי וחזן. זאת אומרת, הוא כל כך משלנו ומתוך ההוויה שלנו, ותמיד נמצא כאן כדי להסתכל ולראות מה יש בתוך ההוויה המקומית, ולראות איפה הוא יכול לתרום להוויה המקומית. גם היום, שהוא צעד אחד משנתו מגיבורות, מגיל 80, והוא מנהל את מחלקת המוזיקה בקריה האקדמית אונו, שמגיעים לשם מוזיקה שמתעסקים לאו דווקא במוזיקה קלאסית. זאת אומרת, היכולת לחפר, היכולת לראות רחב, היכולת, בוא נגיד את זה, לפרגן לכל הסוגים, כל עוד הם נכונים, הם יכולים להגיע ללב של כולם.
ונועם תמיד היה שם בשבילי, בבית ברמה של אוזן קשובה, כתף ועצה טובה. ואני מאוד מאוד מעריכה את זה, כי זה לא דבר נפוץ. הביקורת היא הרבה יותר נפוצה. חוסר הפרגון הוא הרבה יותר נפוץ. ואני חושבת שזו תכונה שמאוד בולטת אצלו, ואני חושבת שזה מה שגורם גם לאנשים נוספים, אלה שמבינים את זה, ואלה שנשבים בזה, להיות כל כך שמחים בקרבתו. יש לך חלום שהיית רוצה להגשים עם נועם שריף? הרבה. אנחנו מדברים על זה הרבה פעמים, ויש לנו כל מיני פרויקטים שאנחנו מעלים, ואנחנו אומרים את זה אנחנו חייבים לעשות עכשיו, ואת זה אנחנו יכולים לעשות, חייבים לעשות עכשיו. ואז החיים כמו החיים, מגיעים לנו, יש הרבה עבודה, ואצלו את הזמנת יצירות. אנחנו מנסים יחד עם הקריאה האקדמית, עונה השנה, באמת לעשות, לתת רקור לנושא של מוזיקה יהודית ביחד. הם ברמה התקרית וברמת הכתיבה וברמת הלמידה, אנחנו ברמת הביצוע, אני מקווה שזה יצא לפועל וזה ימשיך בשנים שאחרי זה. אנחנו שנים מלקטים חומרי מורשת ומבצעים את זה ומזמינים יצירות חדשות. מאוד חשוב לנו בחיים שלנו כאן גם לקיים את המורשת שלנו, לא במובן הדתי, אלא במובן של החומרים ששייכים לנו. לאו דווקא רק לבצע חומרים ששייכים לימים אחרים. גיל כתב לנו הרבה יצירות, אחרים כתבו לנו הרבה יצירות, הזמנו כ-50 יצירות מבוססי חומרי מורשת, ונועם מאוד קרוב לזה, והנה הוא מיישם את זה בקריאת אונו עכשיו. אנחנו מתייחסים הרבה לדברים שהיו בתוך ההוויה האומנותית-תרבותית של העם היהודי. השנה אנחנו רוצים להתייחס לנושא של הקולטורבון, של היהודים שיצאו מכל גופי האומנות, בעיקר בגרמניה ובינה בשנות ה-33-35, הוציאו אותם משום שהם יהודים ויצרו קבוצת אומנות מאוד משמעותית, שבעצם השפיעה על חיי האומנות בהרבה מאוד מקומות בעולם. קודם כל זה התשתית של הפילהרמונית שלנו, זה הייתה התשתית של פיצבורג ושל מקומות נוספים, זאת אומרת להציף דברים שהם חיים מהוויה שלנו, ואצל נועם אני תמיד מוצאת שותף בלתי רגיל. בלתי רגיל עם אור בעיניים ועם ברק בעיניים, והוא מיד מרים טלפון לגרמניה ולכל מיני מקומות, ומיד קושר לקשרים הבלתי רגילים שיש לו. תשמע, אנשי תרבות תגרירים נפלאים. אני חושבת אני מדלגת למקום אחר עכשיו, אבל אני חושבת שאנחנו חוטאים בזה שאנחנו לא מספיק מנצלים את האנשים האלה שכל כך מקושרים וכל כך אהודים בשל עשייתם התרבותית בשביל להיטיב את המראה שלנו בעולם. אנחנו חוטאים בעיקר כלפי עצמנו. נכון, זה נכון, זה נכון. אורית פוגל, היה לי כיף גדול להכיר אותך. המון תודה. ואיזה המון יופי תודה ש... והמון תודה לגיל אהובי. נהדר. וביום ראשון נדבר עם נועם שריף, לשמחתנו כי רבה, ונגיד לו שלום. להתראות, אורית. ביי ביי. ביי ביי.